תסתבכו עם המורה שלכם שוב אם לא תמהרו. קדימה, לרוץ. עזוב כבר את הגזר, סניפי, ולך ישר לבית הספר. קדימה, כולכם, ברגע זה. שלום, אמא. להתראות בערב, מותק. יקירי, אל תשכח שיש לנו אורחים הערב. לא אשכח. להתראות. בוקר טוב, הטי. ג'רלדין, ראית את זה? ראית מה יש לה שמה בפנים בתוך קן? זה עכשיו יצא מביצה. לא ראיתי, הייתי בדרך איזה כיעור. מה זה? מה זה? תראי, הוא נראה לי כמו שחף או משהו. כמה שהוא מכוער. וכל כך גדול, מעניין מה זה. אמא! טוב, לך נקרא אליס, ארמינטה, אלברט, אלג'רנון, ולך נקרא אוגוסטוס. לשכונה כיעור חדש ראיתם? מה גם מדברים היום על זה כולם? 5 ברווזונים נולדו הבוקר. ואחד מהם נראה נורא מגעיל מאוד מאוד. ברווזון מכוער, כן, כך אומרים כולם. הוא בטח מבייש את משפחתו. אבל כלום לא אומרים לו בפרצוף. אני לא יודע איך נראה טעות כזו. בושה, פשוט בושה. תוקפה ביצה היום תקראו מחר. ביצה אחת מקלקלת את כל השאר. אי אפשר אפילו לעצום עיניים. איך נשמור פה על המן? מול מכשול אחד ידוע. הוא גוזל ממש פרוע. הוא ממש בולט בשטח, הוא הורס את האגן. עדיף שידע כבר מה כולם חושבים. יודעים מה? שילך כבר לטובת כולם. בטח יש מקום אחד שהוא ילך אליו. ששם הוא לא יבלוט גם אם זה אפשרי בכלל. ואז נוכל סוף סוף לישון היום. ואז נוכל סוף סוף לישון היום.
ודאי מאוד גאה בכל ארבעתם. הם 5 למעשה. 4 חמודים, מלאכונים של אור. 5. 4 פיצפון. 5. אם להגיד את האמת, אנחנו מאוד התפלאנו לגבי חזהו שם. חשבנו שאולי הוא מאומץ או משהו. אולי ביצה לא שלך, אחת התגלגלה לקן שלך. הרי הוא לא דומה בכלל לאחרים, נכון? כן, הוא שונה. הוא חזק וגדול ויפה, ואני אוהבת אותו בדיוק כמו את כל האחרים. כן, ברור, בוודאי. הרי אין לך ברירה, נכון? טוב, צריך ללכת, נכון התי? נכון, ג'רלדין, מוכרחות. נקפוץ אלייך שוב לביקור מחר. ביי. להתראות. לא הכרחי. ואני חושבת שאתה יפהפה. אני יודעת. מה? הוא תרנגול הודו, זה מה שהוא. זה ברור, הוא תרנגול הודו. הוא לא תרנגול הודו, הוא הבן שלי והוא ברווז. אפשר לגלות אם הוא תרנגול הודו. איך? תזרקי אותו למים. תרנגולי הודו הרי לא שוחים, נכון? זה רעיון טוב. אחרי הכל תמיד כדאי להיות בטוחים בזה. נו טוב, ממילא הגיע הזמן שהם ילמדו לשחות. אני אכניס אותם עכשיו למים. ואחרי שתראו איך שהוא שוחה יפה כמו כולם, שלא אשמע יותר מילה על תרנגול הודו. ראית? תראה מה עשית, כמעט נחצת אותה. תראה כמה שהיא בוכה. סליחה, באמת, אני לא התכוונתי. אתה תלך לשחק עם אנשים בגודל שלך. נו באמת, תפסיקי למכות, לא קרה לך כלום. קרה, הוא מעך אותי וגם מיקם לי את הרגל, וזה נורא כואב. אני באמת מצטער. אז בואי, ניקח אותך הביתה ונראה מה לעשות. אוי, סליחה. תראה מה עשית. מה עשית לתינוקות שלי? הם כמעט טבעו. באמת, תסלחו לי, לא התכוונתי. להגיד סליחה זה לא מספק אותי. לך מכאן מיד, פרא אדם מכוער שכמוך. אני... מכוער, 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 מכוער. היי! תשים לב לאן אתה הולך. סליחה, לא ראיתי אותך. אז תשים לב טוב טוב איפה אתה מניח את הרגל. אתה לא יכול ככה סתם להסתובב לך בלי לראות איפה... אנשים עלולים להידרס. אולי הכי טוב לכולם שתישאר במים. כן, אולי אתה צודק. אני מצטער. נו, בסדר. אבל מפוזרים כמוך עלולים להיות מסוכנים. זכור זאת טוב טוב. טוב, אני אזהר. תודה. טוב. בוקר טוב. אפשר גם? בסדר, אנחנו נהיה בקצה השני. מוכנים!
שלנו. כן, אני מצטער. זו הייתה מתנת יום הולדת, המתנה הכי טובה שקיבלנו. את שלא תאמין איזו מנה נקבל בבית מההורים שלנו. אני באמת מאוד מאוד מצטער. אסור לך בכלל להסתובב בין אנשים, פרא אדם. נגיד אותך לאמא שלנו. אוי ואבוי. כמובן מאוד מנומס והכל, אבל הוא די בולט, לא? אני בטוחה שהכוונות שלו טובות, בטוחה זאת לא מילה, אבל איכשהו תמיד קורה שהוא אומר כל מיני דברים ודעי לך שהיו עליו כמה תלונות. תלונות? כן, כן, היו. איזה תלונות היו? בעיקר מהקטנטנים. הוא דורך עליהם, יושב עליהם, שובר להם צעצועים. תראי, זה לא שהוא לא נחמד, הוא כן, אבל הם מפחדים לשחק איתו. אוי ואבוי. אולי מוטב שתשלחי אותו מכאן. אולי יש לך קרובים שהם רחוקים. את מבינה מה שאנחנו מנסות להגיד לך. אני באמת שונה, אני לא נושם אותו אוויר, אני הרי ממש מוכם. חלק מהמשפחה, אותם חלומות ושאיפות, בין המילים הכה רעות. אין לב שיראה מה שעיניים מחמיצות. אם אני שונה זה מפני שאני הרי היופי ומה שיש לנו בפנים, הפנינה הכי יפה מסתתרת בצדפה. יופי אמיתי הוא היופי שבפנים, הגוף שלי מקום לגור. צריך לב לגלות מה שעיניים לא רואות. אם אני שונה זה מפני שאני אם אני שונה זה מפני שאני זה מפני שאני אתה הבלת אותי! לך מפה! הכל בסדר? כן? לך מכאן! אני יכול לעזור לך אולי? לא! לך מכאן!
אולי תרצי תפוח? לא. בעצם... טוב, בסדר. תודה. שמי אוגוסטוס. מה? בדרך כלל קוראים לי אגלי. ואיך לך? סקרפי. לאן את הולכת? לא יודעת. את רוצה לבוא איתי? נלך ביחד? לא. אז אמרתי להם, תגידו, למה לא יכולה להיות שחקנית בתיאטרון? למה? והם אמרו לי שזה לא מכובד. לא עיסוק מכובד בשביל מישהי כמוני. אף פעם לא שמעו על שום שחקן עכבר בתיאטרון. אז למה שדווקא אני העכברה הראשונה? למה? אז את ברחת מהבית כי רצית לשחק? כן. הבעיה היא שזה יותר רחוק ממה שחשבתי, ואני לא יודעת איפה התיאטרון הכי קרוב. אל תדאגי, אני בטוח שנמצא את זה בסוף. זה בסדר. בוקר, סקרפי. בוקר, אגלי. אני גובעת. איפה נמצא משהו לאכול? אני לא יודע. אולי יש כאן גם אגם איפשהו. או חווה, זה מה שצריך למצוא. תמיד יש שם מלא אוכל, המון. זהו, מצאנו. תגידי, זה בטוח? מה יהיה אם יראו אותנו פתאום? מה פתאום שיראו אותנו? בוא כבר! לצעוק בהם הרבה. אני צעקנית טובה, וכשצריך בכי, אני גם בוכה נהדר. הלוואי שלי היו חלומות כל כך נפלאים. החלום שלי זה לחיות במקום שאנשים יהיו נחמדים אליי, ולישון במקום יותר טוב מאשר זה שישנו בו אתמול בלילה. אתה יכול לקבל חצי מהחלום. הנה רמת קש, תראה! אמרתי להם, אם
רוצים לשחק, צריך להתחיל מגיל צעיר. צריך המון ניסיון והמון אימונים כדי שיהיה לך הכל חזק ורגליים חזקות. רגליים חזקות זה נורא חשוב, מאוד חשוב. באמת? ודאי, חשוב מאוד, אבל הם לא הקשיבו לי. אבא תמיד אמר לי, תשמעי יקירתי, בשום אופן, תיזהר! אגלי, הכל בסדר? כן, אני חושב. עדיף שלא נלך בדרכים, זה מסוכן. את צודקת, נלך דרך היער. אתה הולך נורא לאט, אתה באמת בסדר? אני באמת לא מרגיש כל כך טוב. חטפת מכה די רצינית, נכון? כן, נראה שכן. אז זה לא פלא שאתה מרגיש ככה. כן, את צודקת. אם אתה רוצה להתעודד, אני יכולה לדקלם לך דקלום או לשיר שיר. אם בא לך. יפה מצידך, סקרפי, אבל... לא נפתח בשיר מזמור כשהכל נראה שחור. הכל ייראה נכון אם תשיר המון. ניגון אחד שמח והלב זורח, זמר לך בשיר ואתה עשיר. שיר קטן לא יאכזב הוא יחמם לך את הלב, זמר לך מזמור חמוד ואתה כבר לא אבוד. הכל ייראה נכון אם תשיר המון. למדנו את זה בכיתה. יפה מאוד. אני מכירה המון שירים. תראה, מים. אתה תרגיש טוב יותר ליד מים, נכון? נכון, לפחות יהיה לי כאן קצת עשב לאכול. אני אנוח כאן קצת אם זה בסדר מצידך. בטח! אתה שב לך ותנוח ואני אחפש לי משהו לאכול. אני עכברה, אני לא אוכלת עשבים. בסדר. תכף אשוב. פרא אדם מכוער שכמוך. תגיד אותך לאמא שלנו. ציידים! הנה כלב, לשם, במהר! מאיפה אתה צצת פתאום? אגלי, חזרתי. אגלי. איפה אתה? אגלי. עקבות. הלו? איך קוראים לך? השם שלך. השם שלך, מה הוא? השם שלך! למען השם סימון, מה את רוצה ממנו? הוא רק ברווז, ואני מאמין שאין לו בכלל שם. יש לי שם. קוראים לי אוגוסטוס. נו, באמת. כדורים. אוי, כדורים. אגלי המסכן שלי. טוב, הוא בטח פצוע, ולא מת. הוא בטח רק פצוע, קל, כן, רק פצע קטן. אני מקווה. ברור לך שאסור לך להתבלט כאן בשום פנים ואופן. מכאן ברור שעליך להתנהג יפה. זה ברור, אני אפילו לא... משום שסימון ואני נהנים כאן ממעמד מסוים, וזאת בזכות כמה דברים שאנחנו... היא נותנת לנו לישון בתוך הבית, לא כך? בהחלט, ולפיכך... וכאן חם. היא נחמדה מאוד, אבל... אנו ישנים כאן. סימון! אני מצטערת מאוד, טארקווין, אבל הוא צריך להבין שאין לו סיבה לצפות ליחס כזה לתמיד.
אני משערת שהיא תעיף אותו למחסן מיד כשהוא יתחיל להרגיש טוב יותר. ישר למחסן וזהו. סביר להניח. המצב אם כך, ברווז צעיר. לדוגמה, חתול. כן, בסדר. מיילל, מיילל, ולא שוכח לילל. מיילל עד שיוציאו אותו לטייל. אומר לך מיהו. תמיד רוצה תשומת לב, ממש חוצפה. מיילל עד אשר מקבל איזה ליטוף. ממש תענוג. הוא כה חכם ולא טיפשון, רק רוצה לישון. עייף מרוב המחשבות, מנצח בכל המריבות. חכם ולא טיפשון, ללשון לא נותן לישון. חכם ולא טיפשון, לא נותן לישון. תודה רבה, סימון. אין באדמה. ניקח אותך. אותי בטח. אחד בקיאה במלאכה, יושבת ודוגרת לך כך כל היום. מעניין. את אלופה. מה פתאום? ביצה אחת ועוד מאות. כך תעשי, שברת ב10 אצבעות. מה בריצה? זה תענוג לראות, את חכמה כזאת, עם שחר את דוגרת ומקרקרת הדמעות. אני בכושר. כה טוב לראות, את חכמה כזאת, דוגרת ומקרקרת הדמעות. זרות באות מהר, אז אנא היזהר, בלי מוח אין עוד כוח לעשות דברים מהר. צרות באות מהר, אז אנא היזהר. כדאי לך לשמוע לנו. סמוך על החתול, להיות נבון זה כה חשוב. תראה אותו טרקווין, איזו חוצפה. המעמדות הנמוכים, סימון יקירתי, זה המצב. עם קצת רוטב תפוזים, לכולם יהיה אותו הטעם. אתה חושב שהוא יודע שהכניס אותו פנימה רק כדי לבשל אותו? אין לו מושג לטיפש הקטן. לדעתי, היא מבזבזת את הזמן עליו. הוא לא ישמין אפילו קצת. רואים עליו שהוא חלשלוש, פשוט רואים עליו. סבורתני שהיא תצלה אותו ברוטב תפוזים או ברוטב שום וזיתים, ואולי עדיף רוטב יין לבן. היא תמיד עושה יותר מדי ונשאר גם בשבילי. טרקווין, כמה אתה אוכל? אני לא מבינה איך אתה אוכל את זה. ברווז צלוי יקירתי הוא מעדן מלחים. ממש כמו תרנגולת. זו רק בדיחה. הם הולכים לאכול אותו. איזה יופי, את כאן. אקלי, אתה מוכרח לברוח מכאן. איך ידעת שאני כאן? ששש,
אל תדבר בקול רם. אתה צריך לברוח. פחדתי שאני לא אראה אותך שוב. זה נפלא. קליר, אנחנו חייבים לברוח. היא הולכת לאכול אותך. מה? היא רוצה לאכול אותך, נו. היא עומדת לעשות ממך תבשיל אגלי בתפוזים. מה פתאום? היא הייתה נורא נחמדה אליי. היא הכילה אותי, ובטח שהיא הכילה אותך, כדי שאתה תשמין. תגידי, את בטוחה בזה? הרי שמעתי אותה ואת החתול הסנופס שמדברים עליך. הם אמרו משהו על רוטב תפוזים וזיתים וכל מיני דברים מסביב. בסדר, אני מאמין לך. כמה מוזר. היא הייתה נחמדה אליי. אתה רואה? אנשים זה חיות. פה נברח מהר. לאן? לא חשוב. מה כל הרעש הזה? מה כבר עשית, טיגלי ויגלי שכמוך? טיגלי ויגלי? ואיפה הברווז? נתת לו לברוח, נכון? מה אני אתן לאנשים לאכול עכשיו? עכשיו ממש הגזמת, חתול רע. אוי, כמה שאתה רע. אתה יודע מה מגיע לך? אני אגיד לך מה מגיע לך. שאני אגיד עכשיו. עכשיו. מגיע לך לישון במחסן. טיגלי ויגלי, בחיים שלי לא שמעתי שם כזה מטומטם לחתול. טרקווין, קוראים לי טרקווין, תפש קופה בביודרון. טרקווין. תודה רבה לך שהצלת אותי, סקרפי. זה בסדר. לא היה לי שום מושג. אם לא היית... אמרתי שזה בסדר, עזוב, גמרנו. אבל את... שמע, אנחנו פשוט צריכים להישאר ביחד ולא להיפרד. כן. ככה נהיה בטוחים, ואז אתה תשמע את הקטעים שהכנתי. מה? אני מוכרחה קהל שישמע את הקטעים שהכנתי. הרי כדי להתקבל לתיאטרון צריך מבחן במה. אז אני חייבת להתאמן ולעשות חזרות. בשביל זה צריך קהל. באמת? בוודאי, קוראים לזה תגובת קהל. נו, שימחאו כפיים בסוף. הבנתי. ואז תוכל להגיד לי איפה טוב ואיפה יותר טוב. הבנת? באמת? תודה לך. על לא דבר. טוב, ועכשיו הגיע הזמן להראות לך את הקטע. בוא נפתח בשיר מזמור כשהכל נראה שחור. הכל ייראה נכון אם תשיר המון. ניגון אחד שמח והלב זורח. זמר לך בשיר ואתה עשיר. שיר קטן לא יאכזב הוא יחמם לך את הלב. זמר לך מזמור חמוד ואתה כבר לא אבוד. הכל ייראה נכון אם תשיר המון. בוא נפתח בשיר מזמור כשהכל נראה שחור. הכל ייראה נכון. ואז שונר הספרוס הפליג בים השערות. ורב החובל לקח לו את ביתו. והאב דבר לא הסגיר, גופו כבר לא יפשיר. נוכל להופיע בצמד. מה? אתה
גם לעשות עליך התעמלות אקרובטית אומנותית. ממש לא. למה לא? כי פשוט לא. אל תהיה כזה, נהיה צמד ונוכל לעשות כל... תדערי! אתה ראית את זה? אתה ראית את זה? איזו חוצפה זאת! פשוט נוחתים על אנשים, צועקים, והם חושבים שעצמם עיניים דווקא יפים. זה אלגנטי. אלגנטים? אלגנטים? הם הרי גסי רוח! אם אני הייתי בגודל שלהם, הייתי מכסחת אותם! בואו כבר! אני עייף. אולי כדאי שנחפש לנו מקום לישון. מה שצריך זה אוהל. זה היה מועיל לנו מאוד אם היה אוהל. מה שאנחנו מוכרחים זה ערימת שחת. הכי טוב לישון על זה. אבל אין ערימות שחת ביערות משום מה. ערב טוב. מי אתה? שאלה לעניין, שאלה במקום, שאלה שאלתית. אני מוכר, קונה, אוסף כל מיני דברים מעניינים מוזרים כמעט שלא קיימים יותר. מייצר סירים מובחרים ברמה, מחבטות ושאר סחורות, כולם מעוצבים בידי אומנים שהם פועלי חרוצים במפעל הקטן והצנוע שלי. אני, איך לומר זאת, תעשיין. הערב אני מקווה שתיאור חי במוני הדל, להציע לכם הרבה לא אוכל, אבל יהיה לנו נוח ויהיה לנו נעים. על מה בדיוק הוא מדבר? הוא מציע לנו חדר. תודה לך, אבל לצערי אין לנו בכלל כסף. אין בכלל. אין דבר. אתם כבר תשלמו לי איכשהו, אל תדאגו. אתם הרי עכשיו אורחיי היקרים. טוב. תודה רבה לך. אז את מתעתדת להצטרף לתיאטרון, אה? האורות, מחיאות הכפיים, הקהל שמביט בך בעיניים נוצצות. הם מרוכזים בבמה, בזמן שהארנקים שלהם שמלאים בכסף, מוטלים ללא השגחה. אני זוכר. אתה היית בתיאטרון? באמת? עברתי לא מעט בחיים ארוכים, סקרפי יקירתי, ויש מעט מאוד שלא עשיתי, ולא על הכל מותר לספר. ואתה, אם סיימתם לאכול, היה לי יום מפרך וקשה, אתם יכולים להתרווח שם ולישון. ליל מנוחה לכם? גם לך, ותודה גם על הארוחה. כן, תודה. להתראות בבוקר. אני ממש ממש מלאה. גם אני. לילה טוב. לילה טוב. שלום. שלום. מי אתם? אני פוג'. את גם אסירה? אנחנו אסירים כאן, אני והשלישייה הזאת. אנחנו כאן כבר המון זמן. ההורים שלי הולכים לכעוס עליי מאוד מאוד מפני שהייתי אמור לשמור על האחיות שלי ולא הצלחתי. רואה איך נחסלתי? למה הוא קלע אותנו פה? אני באמת לא יודע.
הוא אומר שהוא הולך לקחת אותנו למקום שנקרא בית חרוסת או משהו, אבל אני לא יודע איפה זה. את יודעת? אין לי מושג. אני משערת שניסיתם לברוח, לא ניסיתם? אין שום מוצא, אין שום חלונות, אין דלתות, רק הדלת הזאת למעלה, בתקרה. אני רוצה הביתה! כן, אני יודע. בקרוב נהיה בבית. רוצה הביתה עכשיו! אי אפשר עכשיו! רוצה הביתה! רוצה לאמא! אני יודעת! אני אלמד אתכם שיר יפה! ממש קבוצה גדולה הם היו. שחקנים, להטוטנים, אקרובטים. צבעוני מאוד, בהחלט צבעוני. תופים ומחולות, פעמונים, מה לא? פלא שלא התעוררת. והיא הלכה איתם? לא יכולתי לעצור אותה. היא ממש רצה אליהם, קפצה על העגלה ונעלמה. אבל למה היא לא העירה אותי? אני לא מבין את זה. איך היא עשתה לי את זה? אנוכית. זה מה שהיא, כמו כולן. חושבת רק על עצמה, רק להופיע חשוב לה. די עצוב. אולי לפחות השאירה לי מכתב? היא לא הספיקה. היא פשוט מיהרה ולא חשבה על שום דבר אחר. אופייני. טוב, אז אני אלך לי עכשיו. תודה רבה על האירוח. אין בעד מה, חמוד, באמת. עזוב. להתראות. שלום. יום טוב לך. טוב. לעבודה. שחרר אותנו מיד! ואם לא? שחרר מיד! 3 אלה צריכים לחזור להורים! הם רק תינוקות! הם באמת צעירים. נחמדים, חזקים, ויכולים לעבוד. תשמע, אדוני! אני חושבת שהוא רשע מאוד! זה נכון! כן, הוא ממש טיפוס נורא והיום. אנחנו מוכרחים לברוח ממנו. אני לא מבינה למה אגלי לא בא להציל אותי. הוא בטח שם לב שאני לא שם. אולי גם אותו תפסו. או יותר גרוע. למה אתה... לא, הוא לא. אני בטוחה שהוא יהיה כאן כל רגע. הוא בטח יבוא עם איזו תוכנית באמת טובה או משהו. בטח. אנחנו יכולים שוב לשיר? רעיון טוב, זה יעודד אותנו. נשיר שירים עד שחברו של סקראפי יגיע ויציל אותנו. בואו נפתח בשיר מזמור כשהכל נראה שחור, הכל ייראה נכון אם תשיר המון. ניגון אחד שמח והלב זורח, זמר לך בשיר ותהיה עשיר. הלו פרח, אתה בודד? גם אני בודד. הייתה לי חברה, אבל היא הלכה ועזבה אותי, ואני לא יודע איפה לחפש. התכוונו להישאר תמיד ביחד, להשגיח אחד על השני, אבל אז באו השחקנים והיא עזבה אותי. בואו נפתח בשיר מזמור כשהכל נראה שחור, הכל ייראה נכון אם תשיר המון. סקראפי! ניגון אחד שמח היא בכלל לא עזבה אותי! השועל שיקר לי! שלום. אגלי! שירו מהר! אם נמשיך לשיר הוא לא יראה שברחנו! חלץ אותנו! מהר! היי, שקט שם! די! ניגון אחד שמח והלב זורח. תפסיקו את הרעש הזה!
טוב, נו, תתחיל לזוז כבר. מה הוא רוצה? מה זה פה? זה בית החרושת. מה זה בית חרושת? כאן אנחנו מייצרים סירים ומחבטות שהוא מוכר לאנשים עשירים. אנחנו כלואים כאן, מנותקים מהמשפחות שלנו, ואני נורא רעב. אל תדאג, בקרוב נצא מכאן. לא נצליח. אף אחד עוד לא הצליח לברוח מכאן, והוא לא מתכוון לשחרר אותנו לעולם מבית החרושת היום הזה. יהיה בסדר, באמת, החבר שלי... אין כאן אוכל, אין כאן אוויר, אין כאן שום... שקט! כמה היצור לא יכול לעשות, אסור שהעסק שלי ילך לאבדון. אני חושב שכן. שמעתי את השיר וידעתי שזו את. טוב, לא ממש מיהרת. תודה רבה, הצלת אותנו. או, זה שום דבר. זה פוג' וזוהי השלישייה, וזה הוא אגלי. שלום. שלום. בואו, ניקח אתכם הביתה. אל תדאגי, אנחנו נהיה בסדר. זה לא ממש רחוק, ואנחנו נרוץ כל הדרך, בסדר? אמרו שלום יפה, ותודה שהצלת אותנו. שלום לך, ותודה שהצלת אותנו. זה בסדר. להתראות. שלום. שלום. זהו. מה עכשיו? איזה קור. החורף הזה הולך להיות מאוד קשה, וכדאי שנתחיל לחשוב ברצינות על האוהל הזה. הקשות בקיץ חוגגות, כשאנו יחד אז כולם בפחד, סופה גדולה. קור נורא. עיתים של שלג מתגבר, הקרח מסתבר, עפים ברוח, לא רוצים לנוח, איזו צרה. מפה מתים ביצה.
התרנגול הצטנן. שיקוי של שלג יעזור כאן למסכן. הדחליל כמה עצוב, הפך לקרח אז בקיץ הוא ישוב. נכון שאיש לא יבין כמה מר הוא גורלנו, כמה קשה לגרום קצת סבל לכולם. אין לנו נחת לעשות אל תפקידנו כראוי. כחונים מכאן ומכאן. חבר'ה, קיבלתי אור ברווז. ברווז מכוער. שיהיה כבר קר. חוק החורף הקשות, בקיץ חוגגות. כשאנו יחד, אז כולם בפחד, סופה גדולה. אני לא רואה סופה. סופה! סקרפי, הצילו, אני כפו כולי. ממש קפאת. אל תדאג, אני אמצא משהו קשה לשבור את הקרח. ים, ים! אורו, חבר'ה, יום חדש. כמה יהיו? הרבה זה עדיף. לא משנה, לשתות יהיה מספיק. והרבה אוכל. סליחה, מה בערך בדיוק קורה כאן, אדון? לך, ממי, שום דבר. לנו הזאבים, לעומת זאת, הולכת להיות כזו מסיבה. כאן הזאבים ישירו נהמות, שאגות, משחקים, ואז תהיה לנו ארוחת ערב טובה, גדולה, ענקית. ואז אתם נכנסים לתמונה. אני במיוחד מצפה לאכול אותך, ילד. המון זמן לא אכלנו אבז נחמד, עגול, טעים, רך ומכוער. אבז? אני לא אבז. נכון? אגלי!
זו הייתה יללה. תודה רבה. אין בעד מה. תודה רבה. המסיבה הזו רק מתחילה. תודה רבה לכם. אין בעד מה. הרעש הזה זוועתי. הנה, שחררנו את כולם. תודה. אבל איך נברח מפה? אל תשאל אותי. קל להחליט. פשוט נברח מהזאבים. אבל אנחנו לא יכולים. אי אפשר לצאת. הם כולם רוצחים מסוכנים. הם ירצחו אותנו. חלילה וחס. וזה יהיה הסוף שלנו, אני אומר לכם. הסוף. תעשו מה שהם עושים. אני לא יודע לרקוד. גם אני לא. אתם לא צריכים לרקוד. פשוט תחכו אותי. האוכל בורח לנו, הם מורחים! אהבתי, בוודאי. זה יהיה חלק נהדר בקטע שלנו. אמרתי לך, אני לא רוצה לשחק ולא יהיה שום מופע. אני לא עולה על הבמה. אני רק רוצה מקום חם ובטוח לשארית החורף. כן, בוא נחפש לנו מקום. מקום שבו איש לא יאמר לי לך מפה, ובעיקר שלא ירצו לאכול אותי. ג'ספר, בבקשה, אנה, בבקשה. רחמים אין, את בידי ואני לא אתן לך ללכת לעולם. בבקשה. את שהעלבת אותי ודחית אותי, שווה לזנוח את אהוב ליבך ולהינשא לי, או שפה תהיה קבורתך. לא אוכל, אני אוהבת אותו. זה יום מותי! לא, בבקשה, מר ג'ספר. חשב על אמי האלמנה המסכנה. איש מלבדי אינו שם לעזור לה. חשוב על ששת אחיי ואחיותיי הקטנים. הם ירעבו ללחם בלי העזרה שלי. אנה סר ג'ספר, בבקשה, בבקשה. הוא הולך להרוג אותה. מהר! סליחה, אדוני, אתה רוצה שאני אומר את המשפט הזה בריצה? או ש... אז אתם שחקנים. ודאי ששחקנים, מה, לא רואים? אז לא רצחתם אותה בכלל. לא, בוודאי שלא. זו חזרה, אוי, מה עלינו לעשות? אנו פליטים מסכנים וחסרי קול. התקפו אותנו, עינו אותנו, וזאבים רדפו אחרינו, ואין לנו בכלל לאן ללכת, ובטח נמות משהו מרעב. לבטח נקבע ברעב, ואין קורת גג תחת ראשנו, וללא פרוסת לחם או משהו. אוי, אלוהים, מסכנים שלי, כמה סבלתם. כן, מר גורלנו. וזה שחשבתם שהוא רוצח, בטח שבר אתכם לגמרי. אכן. מסכנה. אבא, מוכרחים לעזור להם. מה לדעתך צריך לעשות? היא נראית לי מאוד נסערת. אני נסערת?
זה היה הכל משחק. אני לא נסערת בכלל. אולי אני יכולה גם להצטרף אליכם בבקשה? מעולה, מעולה! בראבו! זה היה נפלא, יקירתי. מאוד משכנע. באמת משכנע. בוודאי שאת יכולה להצטרף אלינו. אנחנו תמיד שמחים לכישרון כמו שלך. פנטסטי! תודה רבה לך. בואי, אני אציג אותך לפני כולם. איך את בשייקספיר? נמאס לי לשחק את יוליה. איזה שעמום, אני אומרת לך. אני ממש אשמח אם תוכלי לשחק אותה במקומי. איפה אגלי? אגלי? הוא לא ממש שחקן. כן, הוא לא ממש יפה והוא לא יכול לעלות על במה, תראי אותו. הוא לא ממש מתאים לתפקיד ראשי. הוא לא מופיע, אבל הוא גדול וחזק ויכול להזיז תפאורות, ואני בטוחה שהוא יוכל להביא תועלת. אז ברור שנמצא לו איזשהו תפקיד. נו, אז קדימה, בחורי. ברוך הבא. תודה. באמת תודה רבה רבה. זה טוב שהתיאטרון שלנו יתרחב. ברוכים הבאים, סקראפי ואגלי, בצל קורתנו הצנועה. זהו ג'רארד, מנהל הבמה שלנו. הוא יראה לכם איך תשנו. שלום. עכשיו אני אראה לכם את הדבר הכי חשוב בתיאטרון. בלי זה אין תיאטרון. זוהי הבמה? כן, יקירתי, בהחלט. על קרשים צנועים אלה קסמנו מתעורר לחיים. הצללים מגיחים מהחשיכה, שרים, רוקדים, צוחקים, בוכים, חיים, ואז מתים. וואו. נערוך חזרות עד האביב. יש לנו 2 קומדיות, מחזמר, 3 טרגדיות, ולפני הכל מופע של שירים וקטעים מצחיקים. ככה הקהל ייכנס לעניין לפני שנופיע עם הקטעים הרציניים והחשובים. טוב, לכי להתאמן, יש עוד עבודה רבה לפנינו. אני כל כך מתרגש לקראת הערב, אחרי כל השבועות האלה של חזרות ואימונים, ופתאום הערב, קהל אמיתי. תראה אותם יושבים, מסתכלים. כן, טוב, הם לא יוכלו לראות כלום אם לא תסדר את המנורות על הבמה לכיוון השחקנים. סליחה, ג'רארד, אני פשוט נורא מתרגש בשביל סקראפי. זו הופעת הבכורה שלה. אתה יודע, וסקראפי... כן, חבובה, אני יודע למה אתה מתכוון. אל תדאג בקשר לסקראפי. תעשה את העבודה שלך, המנורות האלה צריך נורא להשגיח עליהן. הן נורא מסוכנות, ואם לא נשגיח הן עלולות לגרום לשריפה. אל תדאג. אני אשגיח עליהן היטב. מבטיח. זכור אגלי, המנורות על אחריותך בלבד. כן, אתה יודע שאתה יכול לסמוך עליי. אני מאוד מקווה.
אנו גאים להציג את היפה והמוכשרת מיס סקרפי למור. זהו, היא מופיעה. או, שיהיה במזל. אמא יודעת הכי טוב בעולם. היא תמיד אומרת מה שהיא חושבת. תזכרי שאת עכברוש ולא עכבר. עבדי, היא אומרת לי, עבדי ואת כבר תגלי. שאמרתי שלבמה פניים מועדות, כל העכברושים צחקו. הו, את זה אנחנו חייבים לראות. את הקול שלך לא ישמעו, אמרו לי קול כזה אין, על הבמה לא תעלי היום. עזבי שטויות, מספיק עם זה, אמרו לי לא רוצים את זה, עם קול כמו שלך איך תשחקי. אני עם קול כמו שלי, תראו עכשיו, תראו אותי, עליי איש לא מעט יותר לצחוק. אמרו לי להפסיק לחלום, אבל אני רוצה היום להראות לכם כמה אני טובה. ובכן עכשיו אתם תגידו לי שהבמה היא בשבילי והמשחק שלי הוא כלל לא רע. אני עם קול כמו שלי, תראו עכשיו, תראו אותי, עליי איש לא מעט יותר לצחוק. אמרו לי להפסיק לחלום, אבל אני רוצה היום להראות לכם כמה אני טובה. הנה אני עכשיו איתכם, תמיד תמיד אשאיר לכם קרבי זו שבלבכם. את קולי אתן עכשיו בקול גדול. הנה אני עכשיו איתכם, תמיד תמיד אשאיר לכם. אני עם קול כמו שלי, תראו עכשיו, תראו אותי, שהעולם כולו ידע לו, אני שרה בשבילכם. הרי אני הסקרפי שבלבכם. אתה תלך לשחק עם אנשים בגודל שלך. תראה מה עשית, שברת את הנדנדה שלנו. מנומס והכל, אבל הוא די בולט, לא? אבל מפוזרים כמוך עלולים להיות מסוכנים. מתים, כולם מתים, וזה רק באשמתי. הרגתי אותם. אני טיפש ומגושם, וכל מה שאומרים עליי נכון. והיא שרה יפה, כל כך יפה. שלום. שלום. איך קוראים לך? אגלי, אוגוסטוס. איזה יופי. אני גורג'ס. ואני גרייספול. ואני פרשס. וזה קריספין, וזה לנסלוט. היי. נעים מאוד.
ומה ברבור צעיר ויפה כמוך עושה כאן לבד, ברבור? אתה מוזמן להצטרף אלינו. חשבנו לשחות במורד הנהר וליהנות בשמש אחר הצהריים. אני ברבור? ברור שכן. בדיוק כמונו. אתה ברבור מוצלח מאוד. אני ברבור? כן. אמרתי לך לא? איזה ברבור. תגיד שתצטרף, זאת תהיה תוספת נהדרת לקבוצה שלנו. זה הולך להיות ממש כיף חיים. אנחנו הולכים המון למסיבות, ואתה תפגוש המון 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 אנשים, והם יזמינו אותך אליהם, ואז יהיו לך עוד מסיבות, או כמה שאתה תהנה. זה באמת נורא יפה מצדכם, אבל פשוט אני הסתובבתי עם להקה של תיאטרון עודד, ואז הייתה שריפה איומה, והכל היה באשמתי, ואני חושב שהם מתים כולם, אבל אני ברחתי. אני באמת חושב שאני צריך לחזור ולראות מה נשאר, ואם יש מישהו שצריך עזרה. תיאטרון עודד? מה עשית שם? פועל. פועל? כן, הם היו נורא נחמדים אליי, ואני ברחתי ועזבתי אותם. נורא פחדתי. אוגוסטוס יקירי, אתה לא צריך להיות כל כך מוטרד בגלל כמה עכברים. הם זקוקים לעזרתי. מה פתאום? המעמדות הנמוכים מסוגלים לעמוד בכל דבר. הם קשוחים שזה פשוט מדהים. בכל מקרה, הם לא מרגישים שום דבר, נכון? הם לא רגישים. בכלל לא כואב להם. מה זאת אומרת? ובכן, דברים כמו כאב, פרידה, נראה שלא ממש קשה להם. איך את יכולה להגיד שטויות כאלה? תקשיב טוב, אל תדבר על גרייספל בצורה כזאת. אבל איך היא מעיזה לדבר על החברים שלי בצורה כזאת? הם היו נחמדים אליי ונתנו לי עבודה ומקום לישון. ומה אני עושה? גורם לשריפה ובורח. אני הולך לחזור ולחפש אותם, ואתם מצידי יכולים ללכת תתביישו לכם. מה תגיד על זה? היית מאמין? טוב, הוא לא היה ממש יפה. איפה אגלי? תשכבי לך בשקט, תכף יהיה בסדר. אני כבר בסדר, איפה אגלי? נראה שהוא נעלם. נספה בלהבות, אני חושש. אין מישהו שיחפש אותו? מאוד יכול להיות שהוא ברח. לא ראו אותו מאז השריפה. לא יכול להיות שהוא ברח. אגלי לעולם לא יברח. אנחנו מוכרחים לחפש אותו. על מה חלמתי ומה תמיד רציתי, איך כל כך טעיתי. רציתי לאהוב אותו, חלמתי לפגוש אותו, כמה שאהבתי, חשבתי שהצלחתי והשגתי הכל, אך דבר כלל לא התגשם. לא כל הנוצ'ת זהבו, כמה מה הגורל. הפסדנו את הידידים, כעת עצוב חבל. מכל רגע של היום, הלילה יוצר חלום, ואחד בשבילך.
הברית שלך תמיד תלווה אותך אל מקום ששייך לך. שלום. הנה אתה. למה את בוכה? לא בכיתי, היה לי ישן בעיניים. הכל בסדר? כולם בסדר. את בטוחה? אמרתי לך, כולם בסדר, כולם ממש בסדר. איפה היית? ברחתי. הרגשתי כל כך אשם בגלל השריפה, כי הסתכלתי עלייך במקום להשגיח על המנורות, ואז... אל תהיה טיפשון, אני גרמתי לשריפה. ג'רארד אמר לי, השלחתי את הכובע, והוא פגע במנורה והצית את האש. זו את? זה לא אני? תפסיק להיראות כל כך אשם. בטח היית לוקח אחריות גם על מזג האוויר. ברווזון טיפשון. למעשה, אני ברבור. ברבור! בוא נפתח בשיר מזמור, כשהכל נראה שחור, הכל נראה נכון בשיר המון. ניגון אחד שמח והלב זורח, זמר לך בשיר ואתה עשיר. שיר קטן יאכזב ויחמם לך